היי חברים, אז בכמה מחר השכן שלכם השבוע בהרצליה? אז השכן שלכם השבוע בהרצליה מחר את הדירה שלו בכחצי מיליון שקלים פחות. איפה, למה, כמה? בואו נדבר על זה לרגע. הדירה שנמכרה לפני כשבוע הייתה דירת 4 חדרים בגליל ים, הרצליה. הפרויקט של יצחקי, צמרות גליל ים שלב ב', זו דירת 4 חדרים בשטח של 112 מטרים, עם מרפסת שמש יוצא דופן בשטח של 16 מטרים, קומה רביעית, לובי מפואר, מחסן פרטי, שתי חניות, דירה משודרגת. אז רגע, הדירה נמכרה בחצי מיליון שקלים פחות. או, כי את הדירה הזאת בעלי הנכס היו צריכים לממן ונקלעו לאיזשהו אתגר כלכלי מימוני. ולכן היו צריכים למצוא רוכש שזמין עם כ-3 מיליון שקלים שיוכלו להעביר ליזם, כי את הכסף הזה לא היה עליהם בסופו של יום. ובגלל שלא העבירו את הכסף ליזם, לא יכלו לקבל את הדירה לחזקתם, ולכן הרוכש שרכש את הדירה גם לא ראה אותה פיזית, אלא רק מבחוץ ועל בסיס תוכניות. לא מעט קונים שמעו על העסקה הזאת והחליטו לא להיכנס אליה, כי מבחינתם היה פה לא מעט סיכונים לקנות דירה מבלי שראו וכן הלאה. ולכן הדירה הזאת נמכרה בכחצי מיליון שקלים פחות, כשדירות בסדר גודל כזה בשכונה נמכרות ברמות של בין 4,700 ל-4,900 בממוצע, קצת יותר, קצת פחות, הדירה הזאת נמכרה ב-4,150,000 שקלים. אז כשאתם שומעים על עסקאות נדל"ן, ולפעמים אתם שומעים על מחיר שהוא קצת יוצא דופן, תמיד נכון יהיה לשאול את השאלות הבאות, מה היו התנאים של העסקה? פינוי, האם נשארו בדירה חפצים מסוימים? מה תנאי התשלום? מה המחיר? האם יש הטבות נוספות? האם יש אתגרים נוספים בעסקה? כי בסופו של יום, זה לא רק הדירה, זה המרכיב הכולל של העסקה. אז זהו, אם אהבתם את המידע הזה, ובכלל אתם אוהבים לצפות בסרטונים האלה, אתם יותר ממוזמנים לפרגן לי בלייק, ללחוץ על שייר ולשתף עוד אחרים שאולי זה יעניין גם אותם. אל תשכחו להירשם לערוץ כי יש הרבה מאוד תכנים מדהימים, וללחוץ על הפעמון להישאר מעודכנים. זהו, אנחנו ניפגש בסוף שבוע הבא בעסקאות הנדל"ן החמות בהרצליה.